21, שוט 1, טייק 1, סאונד 35. הסצנה הזאת היא צמחה תוך כדי השבוע הצילומים. כשאי אפשר, עושים מה שאפשר. באמת המילים נכתבו מתוך מקום מאוד אמיתי. אפשר לנסות לדאוג למתניה לאבן יותר נכון? היי, אתה יכול לנשום, להיכנס לטקסט שלך ולסדר כיפה ישר? פקדתי באיזה נקודה כאילו, ואמרתי זהו, עכשיו אין אף אחד סביבי. אני פה עם התניה, ואנחנו שרים לבד. תנשום, תזכר איפה אתה נמצא. יש לך פה חבר, יש לך פה סיפור. והם כולם רצים מסביבך, וזה, ולא, תשב ככה, תשב ככה. כל המשותנים. אפשר את הלימה האלה קצת להזיז? אני אומר, אין, הם לא פה. אני כאילו שנייה חוזר אליהם, ואני חוזר לזה שהם לא פה. שנייה אני שומע כאילו בת קול וחוזר. אסריכם, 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 תלמידי חכמים. אסריכם, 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 תלמידי חכמים. קאט, מושלם, מושלם. בהתחלה באמת היה אמור להיות שיהודה מתייעץ עם הרב חושן, אבל הרב חושן כנראה לא יכול לבוא לשבוע צילומים, ואז החליפו את זה להתייעצות איתי עם גדי. בסוף הרב חושן הגיע, אבל השארנו את הסצנה, כי באמת יש בה איזה מקום של עיכול, של התהליך שהוא עובר, ונתת את התהליך הזה לחול. 3, 2, 1. סוכה ביצה, ראש השנה, תענית מגילה, מועד קטן חגיגה.